שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד סרטון. היום נראה 3 פעולות, 3 טיפים לעבודה יעילה בגוגל דרייב. אנחנו נעשה את כל הפעולות האלו ישירות מפה, משורת הכתובות. אז בואו נתחיל עם הטיפ הראשון, איך לעשות עותק. אפשר לעשות עותק של מסמך, כמו למשל פה. אפשר לעשות עותק של גיליון אלקטרוני או מצגת, מה שתרצו. יש לי כאן למשל את המסמך הזה. אז כן, אני יכולה בעיקרון לעבור פה לקובץ ולעשות יצירת עותק. זאת הדרך שרוב האנשים עושים. אבל בואו תראו דרך קצרה יותר. אנחנו עוברים פה למעלה לשורת הכתובות, וכאן בסוף כתוב לנו edit. נעשה על המילה edit קליק שמאלי כפול בעכבר, בצורה כזאת שרק המילה edit מסומנת. ובמקום המילה edit נקליד copy ונעשה enter. ואז אנחנו מקבלים את המסך הזה, וכאן שואלים אותנו האם אנחנו רוצים לעשות עותק של המסמך. וכמובן אנחנו לוחצים כאן כדי באמת ליצור את העותק. ואם נסתכל פה, אז באמת כתוב לנו שקיבלנו את העותק, שזה העותק של המסמך שלנו. בואו נעבור לטיפ השני. הטיפ השני שלנו זה איך להפוך בקלות מסמך לקובץ PDF ולשמור אותו. גם את זה אנחנו עושים ישירות משורת הכתובות. אז ממש כמו קודם, אנחנו לוחצים פעמיים על המילה edit. קליק שמאלי כפול בעכבר. ברגע שהמילה edit מסומנת, אנחנו נקליד export, סימן שאלה, פורמט, הסימן שווה, PDF. ממש ככה כמו שהקלדתי אותו פה, בלי רווחים, ועושים enter. ואז אנחנו מקבלים כאן באופן אוטומטי את חלונית השמירה. חלונית שמירה בשם. פה יש לנו את סוג הקובץ, ואנחנו בחרנו PDF. זה מה שרצינו. כאן יש לנו את שם הקובץ. אם אתם רוצים אפשר לשנות אותו, ואפשר להשאיר אותו כמו שהוא. וכמובן כל אחד בוחר איפה הוא רוצה לשמור את זה. איפה הוא רוצה לשמור את הקובץ. אם החלונית הזאת לא מופיעה, זה יישמר לכם אוטומטית כקובץ PDF בתיקיית Downloads, בתיקיית הורדות. אצלי החלונית מופיעה ואני עושה Save. הטיפ השלישי זה לראות את המסמך שלנו, ושוב זאת יכולה להיות מצגת, זה יכול להיות גיליון אלקטרוני, כל קובץ שיש לכם בגוגל דרייב. איך לראות אותו? בתצוגה נקייה מה שנקרא. תצוגה נקייה זה בלי הסרגלים ובלי כל הפקודות שמופיעות פה למעלה. אנחנו שוב עוברים פה למעלה לשורת הכתובות, שוב עושים קליק שמאלי כפול על המילה edit, ובמקום המילה edit אנחנו מקלידים preview. ו-enter. והנה קיבלנו את המסמך שלנו, את הטקסט, בלי הפקודות והסרגלים שמופיעים למעלה, והרבה יותר נוח לקרוא ולהתמקד בטקסט. אז ראינו איך לעשות עותק של קובץ, איך לשמור בקלות מסמך כקובץ PDF, ואיך עושים תצוגה נקייה. אם תתרגלו לעבוד בדרך הזאת, אני חושבת שיהיה לכם יותר קל, זה חוסך המון זמן. אם אהבתם, אני אשמח אם תעשו לייק. תודה שצפיתם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא.